best lover buffet. Fine, fine. Maybe so it helps me argue the people of the yard deal. Oh, Reish Pei Gimel. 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 Hey, use this. Share it. אויסר גימל. וזה הבחינס מה שאיזר יויסר עצרדי כסכו. בוקו ידעו את אלוקים אסכם, בעליסם את עצמו יסי מזה איתכם. וכי נוסו, מוישה כוסו, באי כך מוישה, את עצמו יוסף אימוי, כי אשביה ישביע לימוי, בוקו ידעו כוית, וייסה בצוער הקודש, שעיקר הגאולויו על ידי עצמו יוסף, שלא קחו מוישה ויסקשר עליהם. מוישה רבינו גנימן, עצמו יוסף, וכדי מגוון דיגנצי גאולה וסידן דנן, הויסגלס גבוהם פה מצרים, היינו כנעל. זהו בחינס, אויצם אפלוגס, מיילס, גברי הצדיקים, שמי לאודו מאויד, לתיתן נפשוי, לאויציו איסוי מגולוסו יעקובק. דהיינו גולוס הנפש, שהוא עיקר הגולוס, שהוא בחינס גולוס מצרים, שכולל כל הגולויוס. דוס ודר נפש שנמנשיז, אין גולוס נשתה זו וסידף ציזיין, דוס איז גולוס הנפש. Der Nefesh ist nicht auf seinem Platz. Das wird angerufen, Golus Mitzrayim. Golus Mitzrayim ist doch Golus alle Golus. In der Riker Tikni ist durch Yosef und Meprinas, weil ich auch Moshe, es hat mich Yosef immer. Sheiker Golus Mitzrayim, oi al de hat mich Yosef, Shelokhom, Lekobrom, Beretz Yisroel. Ja, Ruinoi של Yosef. שנוסו באיס יציאס מצרים, זהו בחינס קבר הצדיק, שעל די זהו יויקר גאולו סום. כי יוסף הצדיק זוכו לתקן הכובד הקדושה. ועל שם זה נקרו יוסף. יויסה ברטונגרוף מידם נומן יויסה ודוסעניין פונטיקן הכובד. כמו שקורסו אוסף אלוקים אסחרפוסי, שאויסף אחר פה שואפך הכובד, כי הוא זוכו ללויס ולתקנס הכובד, על ידי שעומד בניסויון, וכובש יצרוי באישה סדוינו. ולראות צולחתו להמשיך אז בשולם נפשו יקדושו לתוך כובד הסתרה אחרי שאיש הזוינו נידו שפחו גוי הזוינו אל אחר שעל די זה נויסים כויח אז בשולם לכובד שלוהם ועל ידי זה יכולים להסגר בער על ה... אז בשולם על ידי החטא על ידי זה יכולים להסגר בער על הכובד הקדושה להמשיך הוא יעליהם חץ בשולם. ויוסף עומד בניסויון, ובורח מזה, ועל ידי גוידל הניסויון שלו, זוכו שעד רבי,
אלו עשה כובד מהסתרה אחרם, וזוכו לכובד הקדושה במצרים. ונעשה מלך שום, ונקרא בחור יושור עודו לוי, לא שום כובד ועודו, וכמבוי הרבה תוירו. מגוי דל כבוי דוי שזוכו על ידי זה כמו שקוסו, וירקב ויסוי במרכב וסמישנן, ויקרו לפורנו וחולו כמו שקוסו בזויר הקודש. יוסף מדילנו כתיינו, מחמה שעומד בניסויים, ולא ירוצו להגבר חס ושולם הכובד הסתרח על די פגם הבריס. על ידי זה זוכו שעד הרבה, אלו עשה כובד מן, ועל ידי זה זוכו לכובד גודל במצרים די כן. כאלו עשה כובד מן התומה, מרבס מצרים אל הקדושה. כי זוכו שום לכובד הקדושה. ועל ידי גוידל תיקן הכובד, שזוכו שום, על ידי זה אויו יקר חיוסום וקיומום של ישראל. מיועים מרידוסם למצרים, עד שעולו משום. תנצר תיקנום וסלל ישראלום גיקנט. אריבה גן, דמגולסי מצרים מגיבן תפון עונג. דאבוי דפון יויסף, מבוס יויסף, עוד מתקן גיבן דמגם הכובד, ודם בסר זומת בניסויון. התחילה סירידוסו ירידה 70 נפש ביסנקב למצרים. אויו על די הכובד של יויסף, כשקוסו, וירדתם להובי את כל כבודי במצרים, ומיארתם וירדתם לסובי אינו, וירדתם את כל כבודי די כדאי, כי על די הכובד נמשכו ויורדו נפשו יסום לשום כמבואר להל. מח מה שיוסף תיקן ואלו עושה כובד, על די זה יורדו לשום. ולא יורדו לשום בשל שלויס, על די סגר בו עושה כובד, והמלכו זה סתרה אחרי מתחילו. רק מתחילו יורדו לשום בכובד, על די כבוד יוסף, כאן נזכר להם. על די זה יורם קיום כל ימי, יוסום שום במצרים בגולס. יאף על פי שאחר כך יסגר בור המצרים, בקוף שהוא יסום בגולס כובד, מח מה שלא נסברר ולא נגמר תקנה כובד בשלימוס, שנפגם על ידי חטא דמורישן כאן נזכר לאל, על כן יסגר בור המצרים, והסתרה אחרי להגדל כבודום וקוף שהוא ישראל בגולוס. אף על פי כן היו יכולים להסקיים, על ידי שכבר התחיל יוסף לתקן, ולא לא יישא כובד, שעל די זה לא יאויו כויח כל כך לסתרה אחרי לסגבר עליהם. וכמבואר בספורים, שעיקר קיומום של ישראל במצרים בימי הגולוס, אויו על ידי יוסף שהכניע מקוידם הסתרה אחרי שום. ובלוי זה לא יאויו יכולים לעמוד, כנגד תויקב זו המוסום בימי הגולוס, עד שלא יהיו יכולים להוציס משום. בניש יויסבולט שגיבן עם מצרים, בוט נידניש גיקן תחז ושולם אויסלטנם גולז, זה בוט נשתרויס גגניה פונדורטן, והכול על די תיקן הכובד, שזוכו יויסב לתקן על די הניסויים, שותיק מאפשו ישראל וכניסקר לאל, וכן על די זה, זוכו לא ציס משום, מוישה קוסו, ואיקח מוישה סעץ מסויסף עם מוי. כי הרוינוי של יויסף, שהוא פרינס קבר הצדיק, שום מיקר הכובד, בפרינס כבויד השם יאספכו, וזה הכובד הקודש הולך לפניהם, וכל נפשו ישראל נמשכו אחר הכובד הזה. ויוצאו משום בחיים ושולם. כי כשזולכים שבו הכובד לטויבו, אזי יכולים למשוך אחר הכובד ולכלול בוי. ולשוער בחיים עד הרבה, ואת נתבסף לוי נפש,
וחיוס חודש על די הכובד שבו לטויבו כנל. כי כשבו הכובד שהוא בחינס מלכוס לטויבו, אזי נכלולים בו, בבחינס ישחצ'וס הנפש ועובד. וזה בחינס יציאס נפשויס ישראל ממצרים, על די עצמויס יוסף שהוא בחינס קבר הצדיק, בחינס כובד הקדושה. שעל די זה יוצאים הנפושס מגולוסו לחיים ולשולם כנזכר להל. זה בחינס הענני כובד שהולכו תמיד לפני מחנה ישראל. משקוסו לא יום איש עמוד אונון יוימום לפני יום, כי הכובד הקדוש בחינס הענני כובד הולך לפני מחנה ישראל תמיד, הם נמשכו והולכו אחרי הכובד שהוא שורשום, על ידי זה הוא יויקר גאולוסום. וזה שנשמח עליאס עצמיס יוסף לענני כובד, בתחילה ספרשס בשלח, כמוישה קוסו ואיקח מוישס עצמיס יוסף, ואיסו מסוקויס, והשם הולך לפניהם יוימות בעמודונון, היינו כנעב. כי ים פוסוק באיסו מסוקויס מרמז על ענני כובד, שהם בחינה סוקס כידוע. ובשביל זה נשיא הראשונו שיוצאו ישראל ממצרים, אויו מרמסס לסוקויס, כי שמו גורים, לאוירוי שנמשכו תקב ביציאוסום, אחרי בחינה סוקס, שהוא בחינה מצווה סוקס, שהוא ענני כובד, שעל די זה אויו עיקר יציאוסום כאן נזכר להל. ראינו כרב בזוג דין די תורה על הכובד, לא סידר שוירי שהנפש וייד מיד. ומילא, אז אידן זן הם גוון עם מצרים, יום זה גיקנט אוי סלטן דם גולס, דו סיבל יויסב עוד מלא גוון דם כובד אין הגביסה מדרגה. דם ווס יויסב, בייגשטן אין דם ניסויון, עוד מלא גוון דם כובד, בקומן דם כובד עם מצרים, במילה זן אינים שר גבור אידן דורט, נוזם גיקן טוי סלטן. זך מסגר בו זן אשתר איפן בדי סיפרה אחרן. אין אורך דר הרויס גן פי מצרים, מזור גבן דך יויסף, באי כך מוישס, עץ מויס יויסף, על ארי דר כובד, ונידן ור נמשך, דין גדר נפש ונעיד, ורת נמשך נור דממסן כובד. אז מקשר דוסי איך הדרים פין דענן מהכובד. דענן מהכובד זה אני גיקן גם פריארט. דוסי דר שוירי שם לפושס, דריבו זה אני נמשר גבורן, צהריס צוגן פה מצרים ונדורגן, דורגן דמידבור, דוס אל צריך את מרמז, אבל במיין, אוי מצוין אין דעלי ניסיונס. איזה נוסר רב ארום דוין דיגן צלוח את דם, בגבל דיקרים יפון גיין אף קייף מקסיברי צדיקים. המיקון צום קייבר הצדיק, תאור צדיק, עושה עוד זריכי גוונטה כמחבית זין במייברשטן הזה וסידף צי זין. עוד תאור זריכי גוונט צי דמם יסן כובד. ובד יסטלקו זין, איזה נכלל גיבורים כבויד השם, כבויד השם יאספכו. ובד אין קייבר, יפין צרדות לכובד השם. היית קומט, אף מקייבר פון צדיק. ורדריד נכלל אין דם שוירש זיין, ואוז עושי דר כובד. מדודם כנר הרויס גיין. אז בשול אין פין דם כובד לסדרה אחר, ואוז רזרן גפלן דורט. פשס, אז בשול אין מזמן שזו ורעבי רידור דו פשעת, להגיד טוב כובד לסדרה אחר. פשס, המן שלך מסגר ברב די מסיוי נסידה פשעת. תגיד טוב, כובד דמי ברשתים. תראי בשטר דגזוק תנאי, נזרזך מסגר ברב זיינה לטייבס, ותר נכלל עם כבויד השם, לא סדר תכלס ונעיד. ובישה סמיברת נכלל עם כבויד השם, בקומת מניצטר, ענאי נשומן. הנפש יסי רובי, אז זה בישה בס. בקומת נאי קויחס.
Und das als Tal in der Mien von Kivri Tzadiki. Aber das ist so, dass die ganze Gule von ihnen von Mitzrayim ist gewähnt durch den von Vayikach Moshe Atzmos Yosef. Atzmos Yosef im Rames auf dem Kivri auf dem Tzadik. Bealkin Socho Yosef להגביר שבע שני הסובו על שבע שני רוב. כי הרוב הוא בחינס תאי וסחילה, שרועב לחול ואין לו סביעה במיוב. וכמבור בדבר רבי נזל במוקם אחר, שהרוב הוא בחינס תאי וסחילה. הוא נמשך מפגם החטא של אודו מורישן, שהוא בחינס גם תאי וסחילה כנל. Der Rebbe redet in die Teure, aber durch Gamm von Teibes Achille, durch dem wird übergegeben der Römeser Kovet zu der Asi Ponim Shebedeur. Der Kovet verliert den Ponim und die Asi Ponim, sie werden die Sehnen über dem Kovet. Kommt uns das Altstoll in den Mien und zu brechen Teibes Achille. יוסף הצדיק בוסר את הכובד, ארד גקנט מגבר זין די שבע שני הסובו, אז הוא נשען כנונגר, זו נשען אין די פחינה פונטאי וסחילה. תגנצרים פונטאי וסחילה נמצח פונמחת פונות המורישן, שפחינה עשתאי וסחילה כניסקר להל, שעל די זה אויו נמשך הרוב, שאויו בוילום, על ידי שנזכר ללו אדומו. בעבורוי. בסבים שית בזה אספך אותך לחם. נמצא שהרוב, ובחינה אז גם טייבס אכילה, שוב גם הכובד. ועל כן על ידי הרוב די כן, נסגל גלעדו ראשי יורדה ויסיינו למצרים. כמו שקוסו, והרוב כובד בורץ, ויאמר יעקב לבונו, כי כרגולוס מצרים הוא ילדית גם הכובד. שובחינס הרוב כנל. אבו לשם מסבורר ברחמו, יקדים רפואה למקם, ולמיכיו שולח אלוקים את יוסף הצדיק לפניהם, והוא זוכו על ידי ניסיונוי, ללו יישא כובד מן הסתרה אחריהם, והכניע הכובד את סתרה אחריהם, על ידי זה זוכו להגביר שבע שני הסובו, על שבע שני אורו. שבחינה סטיקן הכובד, בחינה סדיק אויכל עשוי ונפשוי, הנאמר בתוי ונאו. שבחינה בסובי היולין בליפוקת רור. שלדי בחינה סדיק אויכל עשוי ונפשוי. בסובי היולין, בסובי היולין לא פשט, אז נמצ אפון סבי איפרטי וסחילה, ודו סירוב, בחינה סדיק אויכל לסויבה נפשו, בחינה סטיקן טייבס אכילה, בחינה סובו, בחינה שבע שני הסובו, על ידי זה בא לי פוקט רום, שעל ידי זה אין שום מסמנוס ופקידוס לאורו. בא לי פוקט רום, תאיץ' דרבין דיטוירם, אז מגיד נשכם פקידה, מגיד נשכם שרורף, עד אמרה, כמבואר שמיים שום, ועל די זהו יוקיום לישראל במצרים, לעמוד כנגד ומוסום, ועל די זה זוכו לא ציס משום, על די קדושס עצמו יסוף, שהוא בחינס קדושס קבר הצדיק. נוסים דו מבאר עד הגן צריין של דרגולס, גולס סידני מצרים. זה אלץ גוון מתקן זה עם חטפו נודו מורישן, ודה חטי גוון עם פגם תאי וסחילה, ודה קובד יזרוב גגיינגן, עם דיסטרחה, עם דו זאת מגילחת מתקן זה עם דוכן, גולס מצרים מדוס מתוקן גוון, דוכ יוסף הצדיק עושה זוימת גוון עם דימיסיונס, Das ist gewähnt, wo dem, was er da gebringt, also nicht ein Kind umgehört, dass sie Teile sachile.
weil durch den Chet von Adam Morischens geworden, der Bessie Asaf, ich hatte euch an Lechem. Also ich, und vor allem Chet von Adam Morischens, wollte gewinnen als Abbruche, als wollte gewinnen als Sattkeit in der Welt, denn Eile, als sie da als Sattkeit in der Stadt der Teile Sachile. Ist der ganze Kirm von Eden Mitzrayim ist gewinnen durch dem, durch Yosef Azadi, wo es er gewinnen nach in Mitzrayim nach Mali gewinnen im Covid bei Kedusche. Und der Rieber und Minzer gekannt stark in Mitzrayim, wach Mitzkaber sein Abdalen ist Jönes. Und der Arroisken von Mitzrayim ist auch ich als gewinnen, durch Vayikach Moishe, Satz Moishe, Yosef. Der Alkein Oz, ישרו מוישה שיש מחלוקס וקויס וחבולס בין ישראל בעצמו. מוישה רבינו עוד גזן, אז איתם קריגן זך. משלוק צח ומסחוי ולעינר עם דמנדרם, שזהו בחינס גם הכובד. ועל כן אומר, אוכי נוידע דובו, כי יקר הגולוס על די זה, כמבואר ליל. נוסנות פריאת warum gerät Bariches, aber der ganze Koyar, was geht ihm oben zum Beispiel sein Iden, ist bei Iden sein, sagt Maschpil einer dem anderen. Iden, das ist der Kovitz von dem Ebersten, bei Id. Kein Maschpil seiner zweiten Id, durch Machleukes und befragt hat, wie schon ein Buch Akoes, und durch dem geht ihm über Iden, dem Kovitz, was die Sidrache, weil sie seinem Maschpil dem Kovitz der Gdusche, sind auch die Goyim noch mehr Missgaber auf Klal Yisroel. Der Alkenos Borach Moishe Ezel Yisroel. Moishe Rabbeinu sind laufen ja noch mal bei Yisroel, velokar bas Paroi. Was ist? Le Yisroel Nisgayer, veoisif Parche Batoirom. Benismecho Parche, Sheloi, le Parches Matan Toire. Die Iker Matan Toire, Oyo, Aldei, Bias Yisroel. וכמבואר בזויר הקודש. ומתן תוירה, זה עיקר יציאס מצרים. עיקר יציאס מצרים היו בסרוס, שיקבלו ישראל לסתוירו. כמו שפירש רש על פוסו, ויציא אחו יסו ממצרים תעבדו נסולוקים על הר הזה, יאי שון בסמית ממתן תוירה. הדוח מתן תוירה, דוח נסחוס ומתן תוירה, תבלם עוד הריבי שאתה רוצה גנום מנית מפה מצרים, כמו איש רבינו. כשרו שנפגע מהכובד מאויד בין ישראל בעצמו, שיש ביניהם מחלויקס והכועס, שעל די זה עיקר עריך עשה גולוס כנל, על כן חושב מחשובס. לעלו יש הכובד מן הסתרה אחרי ולהגדילו ביויסר, כדי שיסתק אין הכויל על ידי זה. על כן הולך אצל ישראל, ודיבר עם מויד שנזכר על יודוי ונזכר אבל הקדושה. וגירוס יצרוי, זה עיקר הלא עשה כובד מתוקף הסדרה אחרי. דוזבוס יצרוי, כשנגבן הקוימר, אז הרצח נזכר גבור, תוסי יסטור, הלא עשה כובד. תורדם יש גבור ניסה לידו כובד פונד סדרה אחרי, כמבואר בדברי רבינו זל כמה פעמים כמו שכוסו בזויר, קדוסי ישרוי, כדי נסתלג ויסייתר שמו דקודשו בריחו, אילו ותאטו, שאורז נסגרדל ונסתלג ואידו יסבורך מאויד מאויד. כמו שכוסו ברום על כל גוי עם השם, על השמיים כבוידו היא. ראי בשטר גרויס, ברום על כל גוי עם השם. ושאז דרים בישטרס גויס, אוי חבדי גויים, על השומיים כבוידוי, שכבוידוי ניסה להם, לשומיים שומרויים מהם על כל הגויים. דיינו, כשהגויים חויזרים אלו ומסגיירים, כמבואר כל זה בדברי רבינו זל, נמצא שעל די שאולך מוישה לישרוי, וגירום, שנסגייר על יודוי, על די זה אלו יסקובת ביויסר, מתוקף הסדרה אחרי. וזה עיקר תיקנה לא עשה כובד. כשזו הכין לה לא עשה כובד הקדושה, מתוקף הסדרה אחרי.
דיינו, כשמשתתלין להושיב לשם מסבורך, אסריכוי כמויד מויד, מקדושו סון. אנדלך משתדל מחזור צו זיין, אסריכוי כמקדושו סוי, אין ישראל אין גיירים. בשעס מסמקרת, אסריכוי כמוזנו וייט פון דקדושה פון איברשטן. סעידן סעי גיירים, זה מלין הסקודד ומתקנין עושים מאויד. כי מלין עושים מתוקף הסדרך, על די זה נכנע כובד הסדרך, ויועצים מן הגולס. ועל כן השתדל משה רבינו על זה ביועסר. ועל כן הולך יצל ישרוי וגירו, כי ראש הסדרך יסגברו, ורוצו לפגום מסקודד הקדושה. ועל כן יסגברו על ישראל בעצמו, שהכובד שלו, בכובד שלוהם, עד שהם בעצמו פוגמו בכובד, שזהו בחינס הכואב המחלויקס שרוס כנזכר לב, שעל די זה יקר יחס הגולס. על כן, מה עושו מושה רבינו? הולך ועושו מייפך אל איפך, וכי הם אם מקש תספטו, ועושו לסתרח מידו במידו. יורלך אל תויקף הסתרה אחרי, שהוא ישרוי, שלא יניח אבי דזורת שלא יעובדו. כמו שאומר אבי סיינו זל, ודיבר עם מוי הרבה, עד שאירנו ועד שנסגר ללו יועמס, ישוב לשם מסבורך ונסגר יאו, ועל די זה ניסר לב וניסייה כרשמו יסבורך מאויד, ונסגר דל כבודו עם מאויד. נמצא? שאלו מוישס הכובד מתוקף הסתרה אחרי. בהיפך מה משמקבון עשה בלדובו בסתרה אחרי, שרוצו להסגבר על ישראל בעצמו, שהם בעצמו מפגם מוחז ושולם בכובד, על די המחלויקס. הדו בלדובו רוצח מסגבר גוון, דורדמוס רוצח מסגבר גוון אפידן, אז איזו נעלם פה גם זיין אינם כובד דורדי מחלויקס, כי עד הרבי מוישה זוכו ללס הכובד ולהגדילו עם מיתוי כפה סתרה אחר, על די שגיע רסיס רוי. ועל די תוי כפה לא עשה כובד שזוכו מוישה ללס מיתוי כפה סתרה אחר, על די זה נסגר דיל ונסדקן הכובד ביועסר. עד שעל ידי זה ממילא נסבטל במיעוטו יפגם הכובד שויו בן ישראל בעצמו. שעס אז מוישה רבינו עוד גיטון מידו, מידו במידו. אתה רואה סגנום דם כובד פינדי סתרה אחרי דורדם בסוד גיברנט אז ישרוי. זו זך מזכר זין, וסגבור עזר לא עשה כובד. אז המסבט לגיבור זו כתר במיוטוי. טוב, גם הכובד, וסגבור דוח כלל ישרוי ללאים. ובמילא, סגבור עזר גילוי כבוד השם עד אדב גם הכובד יגבור בוטל. וכמו שכוסוף שום ליך שוב כמייסו כל האנושים המבקשים את נפשך, שהוא ידיע למוישה, שהוא האנושים שירבו מחלוקת בישראל, ופוגמו בכובד, וגורמו עריך הסגולוס כבר מייסו, שנעשו עניים, ונסברת אל כויכום כחשובים כמייסים, ואין להם עוד כוח להרבס מחלויקס, ולפגועים בכובד הקדושה בכבוד הצדיק האמס. כי כבר זוכו הצדיק האמס, בחינס מוישה, לתקן ולהגדיל את הכובד מאוד מאוד, עד שיכניס כל כוחוי לקרב ורחוקים ביועסר מהשם מסבורך, להשיב עם לשם מסבורך, ולגייר גיירים, שעל די זה אלו עשה כובד בקדושה, כיועסר מתוקף הסתרה אחרי, עד שגם הכובד שויו בן ישראל בעצמו, על די המחלויקס נסבטל במיעוטוי, עד די כוידל הכובד שזוכו ללויס, על די קיר בשר רחוקים, שזהו בחינס גירוס ישרוי, שישתרדל מוישה, שעל די זה נסתקם גם המחלויקס, והכוי שרו תחילו, שאומרו לו בוכי נוידע דובו.
שלדי זו יעריך הסגולס, שלדי קיר ועשר חויקים, שופכים אז גאירוס. גאירוס ישרוי ניסר לבן נסתקי נקובד ביוסר, על די זה נסתקי נקול, וזוכו לגאול לעוז כנזכר להם. Also der Ritter Schlemm muss artikeln im Malle seinem Kove zum Eberstein. Das ist als Tolu in die Zadikin. Das ist einen, das ist Alten war dabei. Der muss dann machen ja den Teuke Fassit Rache. Der muss dann sagen, es gab er auf alle Nisirino ist, dann mich habe dem Eberstein. Der Ritter Kove der Schemmi ist wie Schaß. Als er kommt zum Menschen an Nisirin, אבל די קען טייב זיין אין אבסער געוואלט, אבער צו דעם קומט פון דעם היימבשטן איז אַזאַך מיסגאַבער. וויס ער פארצאַד איך וואס ער זאָל מיט געווען אין דאַל אין די זיינע איז, אַ דאַ מאל געווען דעם קומט. און דאָס איך ווען יצ יאס מיט צוויים, וואס מויש האט די נומע נאַצ מיט זייסע. איז עס געווען דאָ טיקן אַפ דעם גאַמא קומט וואס קלאר איז זאָל. דאָ נאָ אומ פויגן געווען אין דעם קומט דורך מאַך לויקעס. Und der Diakonis, Moish Rabbeinu ist gegangen zu dieser Drache allein. Und Malik, wenn von dort in dem Kovet, bei Meli ist Bottle geworden. Der Gamma Kovet von Igen, Klappe in dem Guidela Kovet, was in das Galle geworden, durch Moish Rabbeinu. Der Demos hat Megar gewonnen und gebringt ihre Keuchen zu dem Eberstein. Teir der Rebbe gesagt Schwues. In die ganze Teir der Rebbe redet nicht darum, bechlal dort in der Nähe von Schwues in Kabbalah Satoiro. Und so die Teir der Rebbe die Yom HaBikurim. Die Yom HaBikurim teilt der Rebbe Das meint man bei ihm הביקור עם הילודס הנפש. העניין von צורו כמפקירו, הרשת הילודי זה יושבר. בי עם הביקור עם רוסיס שבועס, אם הוא ברינק מן די ביקורים, זה עושה בי עם הביקור עם עוד הרב רב דרמנדו דמיין, klappe die ganze Rien, wo der Rebbe Erdo Malle sein, dem Kovitz dem Eberschen. Wo wir passt es, wird man nicht in die Teure, wo es ein Scheich ist, so zu schwur ist, bechlall. Das ist, wo es Rebnossen Rebbe Arum, der ganze Rien von Yitzias Mitzrayim, die Salz gewinnen, zu den Matten Teure. Und Matten Teure, das ist der Schleimus der Kovitz. Also der Rebbe ist dort zur Bewiesen, zu Klall Israel, im Ponim, bei Ponim, oder ich sage jetzt, klar ist so, weil alle Eden haben gesehen, dem Ebersten hat gehört, der Aseres Adibres, dass sie das Schleimus alles von der ganzen Ringe, von dem Tickenchetter der Morischen, jetzt hier aus Mitzrayim, Eden soll am Mekabel gewinnen, die Teure in der Dämmung am Eden Koyach, durch die Tayag Mitzwes zum Mekabel sein dem Ebersten, oder durch dem seine Söche zu dem Nefesh, jeder Riesel oben die Keuches, der Heilige Lokai Mimal. Ach, mit Gaber sein, aber es darf, und aber es kennen mich ein, werden die ganze Teure. Und die Teure redet nicht bechlall, aber wenn wir müssen reden in der Kuta Loches, kommt uns der Aflo auf Fälle. Aber das ist der ganze Rien von Schwue. Im Ehle, die Teure, wo der Rebbe redet, in der Beifton in die Teure, aber Schöre, Schanefisch, Skowet, jeder in der Lachsena soll mit Kabel sein, dem Kovet, also wie sie darf sie sein. Viele können wir verstehen, was bei Matten Türe steht, bei Ichan. Bei Ichan sagt der Rasche, als ich bin bei Leivechot, ihm sind ich wehen im Oleins. Und das ist der Ingen, was mir darf mit Tacken sein, dem Gamma Kovet. Das ist die Namsache mit Zerayim, die schlagen ihn mit einem anderen und das hat gebringt einen von ab Gamma Kovet. Moshe, du musst dann laufen. Nun male sein dem Kove, doch megal sein Israel.
Und ich habe mir gewohnt, Beutel der Begama Kovitz von ihnen, wie sagt sie, ich kann da ausnehmen für Mitzrayim, weil durch den mich im Meisukolanoschim, die Balle Machleukes, sind gestorben, sind gewohnt an ihm, so ein Verleuren sehr Kovitz, und man kennt mal sein dem Kovitz der Schorschoi, und hat er ausgenommen von Mitzrayim, wie sagt sie, gebringt sie mit Mars Sinai Mekabel sein, die Teure, und das ist der Riker Kovitz. אז אל זוג אין כובד אל התוירו. תקבוי דשם דוסי דלי כתוירו. המסיים זו למיין ובשביל זה, לא כך מוישה רבינו את בס ישראל, כי כבר מבואר על פי האומור למעלו, שאישו ירס השם מבחינה עשה כובד הקדושה, ודוס דרי אין פונחה ואין כל חי. תקובד הקדושה דוסי אישו ירס השם מולי פרח, ישר זוינו בסעקו מבחינה סעקו ודסטרה אחרי. מוישה רבינו בכוחי הגודל, זוכו לגייר את ישרוי וביטוי, עד שזוכו ללו יסת סעקו ושו בחינה סחווה, ישו בחינה סבס ישרוי, מתוכתוי כפה סטרה אחרי, ולכוחו אילו, כי אלו סעקו ומתוי כפה סטרה אחרי, אל הקדושה, שעל די זו יוי כרגעו לס מצרים, ובזה תיקן, אז בגם הכועס והחבולס, שהוא בחינס גם הכובד שנמשך מחטא דומו ראשון, שמשום נמשך הכועב הרציחה הוא שאינו בו אילום, שמשום נמשוך עם כל הכועס והרציחס והמלחומס, שהוא מה שאור הקין נעשה ולא חייב. אז מוישה, Duchum Gampfun und Cheta das, Chetze Gampfin oder Morischen, das hat gebringt noch der Maskein und Garje Tevel, zu wohnen ab Gamma Kovet, bis sie kommen zur Ziche. Und durch den, was Moishe hat mit Taken gewinnt, hat mit Garje und Nisroi, und Vitoi, hat er mal gewinnt dem Kovet, ונאי לסות מתחן גוון דם גם פונדי הכוהר וציחה, ביז דם גם הסות מתחן גוון דרעיין פונדי הכוהר וציחה ראשוינו באוילום, וסונדורת נמצח עלי הכוהס והרציחס והמחומס, שזהו משור הקין עשה ולוחי. כמבואר בכסווה ריזל, שציפוי רואי שסמוי שאוי סוגיל גלת אוי מוי עשי ראש הלבל, שערוג וקיין, אמרו די כזך, נוסד גברינגט פריארט, הפבוסות קיין גארגט אבל, ציליב, תטועים או יסיירו וסי גבורים גבור מטבל. ודרב נוסד ארומה, די תטועים או יסיירו ועושי דרכובד, ועושי בחין אפוני של רס השם. ונציפוירו, איש אס מוישד עושי ונגילדו, ונדי תאוים בו יסירו של אבל, שהרוגו איתה היינו בשביל זה, כמו שאום רבי סיינו זל. שציפוי רואי ששמו ישו שוגיל, כלה תאוים בו יסירו של אבל, שהרוגו איתה היינו בשביל זה, כמו שאום רבי סיינו זל. וגם איסי שאום שהמצרי, שאור הגמוי שעל דבר הכוה, אויו מגלגול איתה היינו. סיידר מצרי, וסמויש רבינו גרגת גוון הגילגול פון קיין, ונאיש סמויש ציפור גוון הגילגול פון די תאוים או היסיירו פון אבל. על כן, עלי שלא כך מויש ציפור בס ישרוי, ואלו יסח עובד מתוי כפסית רעכת. על ידי זה תיקן יסח עובד, שופחין הסתיקן הרציחס בקויס כנעד. על כן בו זה תיקן גם מחלוי כסקיים ואבל, שופחין אז גם הכובד, על די זה נסבט לה מחלוי כסנים שח משום, שעל די זה היו המייסה שרו של המצרי ושני אנושים עברים ניצים, כי הכל נמשך משום כנזכר להל, על די שהגיע רס ישראל ולא הכובד מתוי כבסדרה אחרת, עד שהוא יוכל לקח את ביטוי, להחזיר הכובד אל הקדושה, על די זה נסתק אין הכל,
על די זה זוכו ליגוי לסיסרואל, וכרגעו לאוניו על די תיקן הכובד כניסקר להל. ואין בכיס ואריזל מה שקוסו בכל זה, על פי דרכו יניסטר, וטובין איך חזורני השם מסבורך נמצא כל זה, על פי דרכנו בדבור אובסל, שהם רק לעובדה ולמייסה, ותראה נפלויס. כי סברי זה על ידוסיונים, בלתיני יונים, וזרבנות, ותראה קודש את מגליגלן, נמסוי דגיל כל, אבל נסנזוקת על פי דרכנו, וסזן ודרי בשטרצנס קולפם, אל צו מפרש צו זיין, על פי דרכנו בדבור, שהם רק לעובדה ולמייסה, אז אתה עוד הריקר לי כי תהלוך את זה סילום דו למיינסה. אז קום תויס ונמרה מזוור תרדון, עם ביטוי רם, ועוד לא סרט הרום אלי כי תהלוך את זה. עוד עושה גבול לי כסך, עושה ידע ריד אף זה ירום ליזר זיין, עם כבו התחווי רוי, נשפוי גם זיין את המקורת שנעצבי. פאר ידן דוון אין זוג תאיד, אוי, אני מקבל אולי מצפס עשוי של ואפתו לריח הקומויך, אידן דף מליבו מנה דמנדר. גם צמחלוי כזו סידור באידן, דוח הפלד די כזך, דוח נשפושת, פבוס קריקט נזך, אבוס קריקט נזך. הלאה בילן דוח דינן דמי בשני, פריר די כבגומם, פינו דומורישן, דוס חזר צחיבר, דוסי גוירם, כל זמן מות נשמע לי גבין דם כובד, ורטוס נשתל של ורדך את גרסר, וזאין לי דיספוגיה מן המנדר, ודוסי שאין, דו תכלס הפגם ופגם הכובד, ובל דאי דוסי דו כובד פין דם איבר שלי, איבר פשם תאיגן, דו חזר דרך סתר פגם. ין, מול מוישה רבין עוד גיבוס גן הפקרת, ין מלא זיין דם כובד, פונטריקף הסיטרחה, מגר זין ישראל. ונדרדם אותה מבטל גבין דם גם פין כלל ישראל, ונדרדם אותה רויז גבית אין של מצרים. ואף לא בפלא. המלארן תביס לדיטור ומדיע לוח הזה את מנדיטיף כאילו. אין לא סידר לאות דה למייסם להביס נחתים גבין. זה ירחתים גבין, זה נשפוי גבין זין בקבועית חווי רואי. אפרט, נשת שלום אינו דמן דרמה, דאָ געבראכט אַז אַ שולחן אויף חזיין אַ שלוק צו צווייטן קען מען נישט מיט צאַרט זיין צעמילן און פי די טויער קען מען פארשטיין אַז באַלד אַ גאַנץ רינג פון אַ מיין ני דאָך פאַסור קען מען מיט קאַרד זיין שיים שמיים צו די דושע און בוכו ומילא קימתו ישעיד, וסוח כן שלוג נמנדר, נדוס דר פגם הכובד. כן, זה מיש מצרב זין צמיין, וסוח דוח דוח דמת ור נזכר די שם שמיים. זאת אומרת, גיברחת עם כיס והריזל, על לבזר ניזר זין, כשעס מיירד בורחו, וחזן זוג בורחו, מזולם פרם ברוך השם המבוי רוך לא אילום בועד. עד המנש שתי תחוף, דיני שומה זיינה קריקטור נשנור בשעס הזוג ברוך השם המבוי רוך לא אילום בועד. וסכם מנשלוג נורדו חמיין. סלם סחסידה מן המיין אידן, מזמקה זה שם שומיים, החזן זוג ברוך הוא, עש השם המבוי רוך, ריפטו יש בן שלם רבוינו של אלומין זוג ברוך השם המבורך לא אילום בו את ילם על בקימת דר מנש דימשו מזיין ונחת אז המנש גאית שלוף מדימשו מגיד החריף למעלו דר מנש הוא מקבל זיין דימשו מיז בבורך הוא בשעס מנפר בכבונה ברוך השם המבורך לא אילום בו את דר ברוך הוא ברוך השם המבורך הוא עושה תוך סמכה לשם שומיים חזן זוג, בן שלם ריבוינו שלנו נידן זוגן, עד הרי בשטר איז גיבנשט, דוסטר שלם עושה כובד, וניגדש בקבוידי, חמיין, כל בי עשור שכים תשריה.
Das ist der Riker auf Eide, mit Kader sein Schem Schumayim, mit Galle sein dem Kovet von dem Eberschen. Und der Kovet von dem Eberschen war togetan durch jeden Iden. Ader Rabbe, nicht nur mit Sachen, was man meint, damit auf Sehen, ich als ein Mensch, ich bis Israel ist Turin. Und dort ist er sicher, dass mit Gaber sein auf die Zerore. Und mit Kader sein Schem Schumayim, das ist der Kovet von dem Eberschen. Nicht wie ein Mensch meint das Achmol, als dich noch, durch den Muha, wo sie geht, also ist wie ein Mekadisch der Schmoyes Burach. Der Iker, wo es mir wem ist Mekadisch der Meibarschen Snomen, ist alles toll in die, wie viel ein Mensch, wie sagt, mit Gaber auf die alle Rezäune seine, verbus, weil der Rebisch dort hat so geheißen. Risse verzadig in Mitzrayim, keiner hat mich gesehen, sich wenn sie sich nieden, ganz auf Dortmund, auf Mikadisch, wenn ich in Schamayim war, Terongo im Male zu seinem Kovet, dem Kovet von dem Eberschen. In der Demtake, eben dem Koyach Haint, als er will Tschivetun, auf dem es auch Prügen gewinnen, in dem Kovet von dem Eberschen, auf ihn Mikabel sein, dem Nefisch Yisero, nahe Koyches, können sich Miskaber sein, durch ein Heilige Lukai im Male, das alles tolle, also wird nicht lall in dem Covid, wo der Covid in der Schwere Schola Nefusch ist. In Kolchai. Das ist ja auf dem Käfer von Zadig. Der Zadig ist sicher, was er mit Kaddisch im Schamayim. Was er mit Habe dem Ebersten hat geschaß, er wird nicht stallig, ist gewohnt Hashem Yasrecho. Er wird nicht lall in dem Covid von dem Ebersten. Ist Mokken Kvurosoi, dort und gefühlt sich der Covid von dem Ebersten. Aber mit ihm dort, mit dort nicht Säurer. Der Rebbe hat in die Teure, die ganze Säure raus. Das ein Mensch kann da binnen, wie es Lavus. Das nimmt es aber als der Nefesh. Es wird nun zu dem Covid. Der Rebbe hat in die Teure, sie da Jefus an Nefesh. Der Nefesh für Menschen sehr mit. Ich kann doch nicht reden. Ich schaß an die Säure. Sie kommen ab die Kibri Tzadikim. Normal ist ein Produkt mit der Covid beschleunigt. Und von dem findet er seine Schumme. Also ich kann er da nennen, bis Slavus Salev. Und das ist der Rekordik. Ah, wie viel darf Eid beten im Ebersten auf dem? Oder da kann es sicher sein zu dem? Das wird doch gebracht, das sind die ganze Arbeite für die Sphäre. Und mit der Kive, mit der Rabakide haben doch Poidem gewinnt in dem Kuvet, da werden wir so nicht. Die Gemurra sagt doch, hier wo es, da werden wir so nicht mehr haben, die gewinnt einer dem anderen. Der Rieber ist gestorben, bis Rab Shimon ist gekommen. Und Rab Shimon durch die Stalke sein, hat er mal gewinnt in dem Kuvet, in der Demut Menippia zu schreiben, ist zu sterben. Das mein euch hat alles, hat das alles toll wie in die Stalke von den Tzadikim. Das Tag der Rien für Lagboimer. Lagboimer reden kommen auf zwei Pschimmenen. Das ist eine gewaltige Simche in Loho. Aber alles ist toll in Kivra Zadig. Rebbe bringt der Pschimmen und gesucht an an, der hat die Füße getan. נאם בחביבוס את הלגי. ואהבתו לריח וכמויך. רב שולל שם זו זויך זיין. עובר לאנגר גולס, אני עזוי פיל גם עקובת בסגי טיבר, אף כלל ישראל. ונוסר את הרום, אדר גם איזילן זן נשמתקו. Der Pgam HaKuvet ist במילה wird במילה als eine Sache. Wo sie in seinen Sachen kommen, sich nicht durch. Da verstehen wir jeden Sache, was er schwierig ist. Es verwusstet auch da so viel Machleuke zwischen Klall Israel. Alle wissen doch, dass er ganz so ticken ist, als er ein Schulen. Und alle wollen doch tun dem Rotzen von dem Eberschen, weil er darf sein, der Schulen. Der Pgam HaKuvet nimmt sich nicht für die Machleukes.
המחלוקת היא של המויצי היוצא פועל. אבוי דאיז נשמר בזן במחלוקת, זה חיין אלטן. אבל זה היוצא לפועל. ישר סדרה פגם הכובד, ורטוס נשתלשל, אם נידן קריגים זר ורדה פגם הכובד נוח גרסר. ישר סעיד איזך מזכר ברף מייצרור, פלט הרוב די גנצה מחלוקת. אז ריבים דיסקר וסלע צדיקיס מזמר זו דמקור וצי צדיק דישה אינה מישהו גדרת בזן זך מזגבר די אז יפונים שבדויר די אז יפונים דוסי דיבוזן אמר ובמחלויקס בכלל ישראל אלא סך מול פלט עמיד שיין ויזמן מתקן דם גם פי מחלויקס ודוי נובל גיבול טונפס טוב טונים משס מלעובד מצריך עליהם עבדת אף ידרי נערכתי להם ביקורת חברוי, ומשפוי גם זין ביקורת יבנעים להם, גם פילנו שעור ורחילס, אבל זה שניש גניק, אבל דריק ועל שדורדו אף גם הכובד, אם דף עושה מתחת נסיים, לא סידר פי דשי ידני. הידף זין הער לחריד, כל זמן אז, הער לחריד הפשט הזו מקיים דתוירה, דתוירה, יוסי דרכובת הנמי בשטיין. טוב, דה לוחר דו ברינג דרב נוסן דם גן ציניין. דו איש השונה. ראש השונה, דו סטרור שטרטוג ודרי בשטור בשף נדיבלת אני אמול דור דרי כקבוי דשם ובגיית מן צדיקי ורי צדיקים ודור פנברט נסגר לדור כבוי דשם Und was kommt jetzt von der Teure, was auf uns hört, oder Rika, die Leute, die Meisse. Aber jetzt soll nicht mehr in der Rot, nicht bin Koyach. Der Ramis noch so, ich habe uns hört auch ihm. Als er der Ried, wo es wohl sein geht. Oder weil du wirst ein Mensch, hast nicht die Koyches. Aber viele, die wissen, die hast du kennst nicht. Das ist der Jefus von dem Nefisch, der Nefisch schwach. Und darf er jeder auf seinem Chazuk sein, dem Nefisch. Und das ist alles toll in dem Kovet. Aber Schöre, Schöne, Fusche, es ist toll in dem Kovet. Durch den Mien von Tiken, Gamm, Teig des Achille, Essen wie Aid. Nicht lall während dem Kovet, und dann ist mir mit Kabel, an einer Nefisch, an einer Schum, an einer Kuchest, die dienen dem Eberstein. Es wird gebracht, der Schabbos ist Eid mit Kabel an Schum Eisere. Es ist Schabbos, wird Eid an Schum Eisere. Eid, also viel. Die Schabbos ist am Kabel nahe Kuchers, wie sagt, Mechadisch ein Abui das Hashem. Das ist an Schum Eisere. Natürlich hat Eid auch ständig sehen. Sie mag das sein, die Nishum doch voranen. לפי נפחלוקים, נפש, רוח, נשומה, חי או יחידה, ומייד מבחינה עידו דעה לבחינס. עם נפש, ישתי תגזויר הקודש, אמן שעובד גיבורים, אמן שבר בריס, נורד מנה ועבר בר מצווה, דעה לבחינס ונפש, רוח, נשומה, דוס, אמן שבקים תוס לשני מינית. תלו שעזויר זוכו יתיר, איזו זוכ חצי, dem Nefesh, der Schumme. Sie wissen aber, ich sage, also ich darf nicht sehen, mag ich sein, die Kirche ist an der Schumme. Wenn man mir leid auf sich immer nicht wissen, ich hoffe, die Kirche ist. Die Kirche ist sie bei mir, nur dann im Behalten. Ich darf es kennen, kriegen die Kirche ist. Und das geht der Rebbe der Itzes, die du Itzes, was wir kennen, mit Kabel sein, nahe Kirche ist. דינן דם איברשט מיט הפרישקייט, מיט החייס. אחולו שאוי מרגיבו ואני, חוב גיבלדי כקויכס, מי כן יופ.
Rebischter hat uns gegeben, eine Teure, und die Teure ist Teure als alles. Muss ich steht in die Teure, kann er nicht mehr kein sein. Ich weiß, wie schulem, als ein Mensch soll sagen, ich kann sich nicht mehr Gaben sein auf die Teure, der Pschad. Weil die Teure sagt uns, dass solche Sachen muss man können nicht mehr kein sein. Das ist nicht, das kann ich der Angriff von Teure als alles. Teure als alles, der Pschad, die Teure, redet sich Klal Israel, in Klal Israel, am Yvil Behemes, kennen kann sein Gefühl. Und davon die neue Küche. Und das ist, wo die Zadikim lernen uns, also ich kann eine Sache mechanisch sein, mit Kabel sein, eine neue Neschumme, können die mir mit Eberschen mit der Chayes, Sache mit Gaber sein, aber es muss auch Sache mit Gaber sein, Mäuse sein, Koyach, Bildische, Ait kann, ein Mensch so nicht so, ich bin schwach, אני דב זוניר בן הגיבר, איך כן יום. רבי ברנקטין, דן עוני פשיר, וסיבת גי. צריך לראה בזיין אישת, אז היא ידר פיל, היא כגם לגודל. וכל זה מח מה שאינו ידע מכוי חוי. דר פיל, אין דר גם לבייסט אישת, אז הוא ישטרק, אז אבל כנת, אבל כן דמח בו, מתאין בריק הבקשטיפים. Aber aber nafshi a pikris vachazuko. Aid a wissen rot an shume, wo es ist klig und stark, er kann Josach misgabert sein. Wo du sie avoide, avoide so. Aid so ständig wissen, er hat jo bekoyach, zu sein Herr lacharid, zei me kaim seine mitzves, besteht in die Teure nicht zu tun, kemen er immer sein, in die ganze avoide, was Aid auf tun. Aid tun ich und ich kenn nicht, Ich kenne Jön, was geht nicht in Eimul. Wenn da wissen wir davon, was auch Geduld. Ich habe die Schule immer, wenn sie dir gefallen, mit Weiz auf den Schiven. Und da reißen mit bittere Zäunes. Wenn man tun dem Rotz von dem Eberschen, im Sof, kol Sof. Der Koyer dem Zadig ist, der Talz mit Tücken. Und ein Mensch kann sich kommen, sie dem Tachlis am Chuben, wo sie dem Demis aber schaffen wollen. Chadai shumayni umayni kekeidem Oy ha-shivayni Hashem aleichu Oy ha-aleichu Vivenu shivu Oy chadai shumayni Chadai shumayni umayni kegeidem Oy nishume vibisti Nishume vadazoy lagavdi Nishume kimtimi Oy nishume Ben ayizog dbarchi Oy kim de neshum etzimi Neshum evi vizi Oy neshum Oy ha-shiva Ayni Hashem aleichu Oy aleichu Venu shivu Oy chadai shumayni Yumayni kekeide Oy chadai shumayni Yumayni kekeide Sokoya Another one Oy haim babiku, haim buhar Oy
והיין בסודה והיין ביער, היין בעיר והיין בכפר. אוי תצילי עיני מכבוב עוצר, וסוי צייה עיני מגולס המזינג צלב. אוי למה בונה יחוב ובוטס, תשכחן יעיני ולחצה עיני. אוי למה בונה יחוב ובוטס, תשכחן יעיני ולחצה עיני. אוי ואי גבלד, לא משרעין על הגסן גבלד. אוי ריבוי נוי שלו, אוי לא עמדי זה אשתוך עליין. כשוך עולי אופות נפשייני, אוי דווק עולי אורי. Naini oy bete mir kimo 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 oy kimo azro solo vovone oy kimo kimo azro solo ne evdaini besucht dann irgendwo der gewaltige Koyach. Und dann soll ich gerne beiften mit meinen Wohnschlägen. Für die Fief in die Basmalke, die ich nicht ging. Oh yeah. Oh yeah.